בסרטון. אני אביא לך את הכדור. מוקטר. בי. בסרטון המון. וואו, סליחה. אני תפסתי פה. ואני לוקח את הכדור. רק. לקחת. ביי חמוד עליי. אחי אחד, אני אחד. מי. אני מאוד לא יוצא. בוא. אני לא גאה מספיק. זהו, עניין. פקס מוריד אליה. טלטולים. או פאק. אוקיי. איך ניקטתי לך את הכדור? יפה כמו שהוא היה? רגע. כולם. יש פה יפה. שהוא היה מסלח כמו אוריה. לא ייתכן. נראה אותך. מה? אתה אסירים נהרגת? מי. תביא את הכדורי עליי מכוח, תמיד. אני חיכיתי. בית סיקס. מי. ואני עונה לה. בול, נראות. Bernie. וואו! בואי נראה. וואו! יותר בול חיה. אומן. באמת אומן. הייתי את אתה חייך. באתי לומר טוב. מה הולך?
סריסי. וואו, כמה בולה. אלמוג. מי. Viene B. ברעלה, זה. אוקס. איי. אבא. תעזור להם. אבא. מה? זה עם הסריט? אז טוב, בואו נלך לראות סרטוני בראוסטארס. סריחי! לא. On the verge of no return, I was all alone. Can't lie when I had a couple people right there. Still felt like nobody was there. Be real, can't nobody take real. Just love masquerade, don't wanna. אז מה קורה חברים? כאן עדיין דגל, והיום אני מתרגש במיוחד כי יצא המשך למשחק הענק והמטורף סבנאוטיקה. כן חברים, יצא המשך למשחק סבנאוטיקה שעשינו לו 15 פרקים בערוץ ממש אחרי סוף המשחק המטורף שהיה וואו, זה באמת טוב. למטה הגיע הזמן, מגיע המשחק הזה, סבנאוטיקה בלואו זירו, זה ממש המשך ישיר למשחק, זה אפילו לא במשחק עצמו, זה משחק נפרד. אני חייב לדבר חזק, כי נו, מדבר חזק. אני מציין שהמשחק הזה יצא ב-Early
Access. זה בעצם גישה טוב, מוקדמת יותר, אני סוג לא של אדבר. גרסה ראשונית שהמפתחים תוך כדי עוד אני לא אדבר יותר מדי, ויאללה בואו נתחיל. עליה. אז החיילים נותנים פידבק, המפתחים מתייחסים לזה ובהתאם משפרים את המשחק עד שהוא יצא במלואו. אני מתרגש במיוחד וכבר רוצה להתחיל את המשחק הוא הזה. עושה אם את אני זה אוהב את תפנקו בלייק מהלב למטה בסרטון, וכמובן תכתבו לי עידן, אני רוצה סדרה על המשחק החדש הזה. אם באמת תרצו ואם ישתפו ויאהבו את הסרטון הזה, אני בהחלט אעשה עליו הרבה פרקים. אז אין לי מושג מה הולך לקרות, לא ראיתי שום חלק מהמשחק הזה במיוחד, שעכשיו ביחד נראה את זה בפעם הראשונה. אז חברים, בואו נתחיל. אוקיי חברים, press any button to continue. אני לוחץ, סדרה חדשה, משחק חדש, התחלה חדשה. טוב, לא נדבר יותר, זהו, ביי. אוי. מה? יואו, יש לי בית? מה קורה פה? אוי, יש לי שעון. אני מכבות אותו? היי, נחבר! אני אעשה אוף. לא, אני יכול לעשות סנוז? לא, אני אעשה אוף, אני אעשה סנוז. אני אעשה אוף. אוקיי, סבבה. תתמתח בובי, כמה התגעגעתי. אוקיי חברים, אז יש לי כבר בית בנוי מסתבר על תחילת המשחק. עשיתי קצת פימפ מהירייט למבצר. מי שראה את הסדרה סבנאוטיקה יודע בובי, כמה התגעגעתי. אוקיי חברים, אז יש לי כבר בית בנוי מסתבר על תחילת המשחק. עשיתי קצת פימפ מהירייט למבצר. מי שראה את הסדרה סבנאוטיקה יודע שבנינו את הבית בעצמנו, אז פה עשו לנו קיצורי דרך. יש לנו אקווריום, שלום תקים, התגעגעתי! פה יש לנו את הצמח, אני יכול לחתוך אותו? אין לי סכין, אוקיי. רגע, מה זה? זה אני? אני אישה? מה זה הפינגווינים המתוקים האלה? וואו. זה פינגווין בשילוב תיקן שמסתכל למעלה בצורה אנכית. ויש פה PDA שזה בעצם המכשיר שליווה אותנו בכל המשחק הקודם וסיפר לנו כל פרט ופרט. אז כמובן אנחנו ניקח אותו. מה, זה לא עשה את הסאונד המגניב של אוקיי, ויש לנו פה חליפות, קסדה, זה בעצם בטח מה שאני לובש עכשיו, הנה יפה. אוקיי, יפה. בקיצור זה החדר השינה שלי, הבנו. אני פשוט הולך להתלהב מכל דבר קטן פה, זה משחק חדש. ולפתוח. זה החלק הכי מגניב, עוד חדר. וואו, חברים, תראו איזה מטבחון יש לי פה, מה זה? מה, אני באמת חי פה לבד? תראו כמה שולחנות, זה נראה לי פתחו פה סיביליזציה חדשה. יורד שלג בחוץ. איזה מגניב, חברים, בעצם למשחק קוראים סבנאוטיקה בלואו זירו, שזה אומר מתחת לאפס בקטע של טמפרטורה, טמפרטורות מאוד נמוכות בחוץ, וכל הכוכב הזה או האזור הזה, אני לא יודע מה, מלא בשלג. עוד PDA, בוא ניקח. אוקיי, אז בעצם זה ה-PDA, אתם בטוח זוכרים אותו? בעצם יש לנו פה מלא דברים שהפעם אני כן אקרא אותם. כל המשחק הקודם לא כל כך קראתי מה קרה פה, והיה לי קצת יותר מסובך לפצח את המשחק. אז עכשיו תנו לי רגע לקרוא את הדברים, ואנחנו כבר חוזרים. אוקיי, קראתי. חברים, מסתבר שאנחנו שוב פעם על כוכב החייזרים. בדיוק אותו כוכב חייזרים שהיינו עליו כל 15 הפרקים, אבל אנחנו דמות אחרת שחזרה לכוכב אחרי שבן אדם שאז היה נמלט ממנה, ובעצם אנחנו חזרנו לחקור את הכוכב, נחתנו באזור שונה מפעם קודמת, אזור מלא בשלג, ובעצם אחרי שהוא שרד, ואם אתם זוכרים בסוף שחרר את כל הנוגדנים למחלה של הכוכב, אנשים יכלו לחזור לכוכב, להמשיך לחקור אותו, לגלות מפלצות חדשות, וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות במשחק הזה. אז אנחנו ממשיכים, אנחנו דמות שנקראת רובין, כן, השם שלי זה רובין, לא חושב שזה רלוונטי במשחק, אבל שנדע. וזהו, אז אנחנו נסתובב רגע בבית, תבין מה קורה פה, מה יש לי, מה בנו לי, כי הפעם המשחק הזה לא מתחיל מההתחלה, אלא הם התבססו פה כבר עם המון ציוד. אוקיי, גרינהאוס, חממה. מה זה פה? אוקיי, מגניב. מה זה הרעש הזה? יש פה ציפורים כאילו? וואו, מה זה שם למעלה? וואו, מה, דברים בשמיים עכשיו? אני לא רואה עוד כאלה, כרגע אני רואה רק את זה. טוב, אנחנו בטח נגלה בהמשך מה זה. אוקיי, אז יש פה חממה, הרבה רעשים למרות שמפלצות אין פה. אני לא רואה ציפורים, אני לא רואה צפרדעים, אבל העיקר שיש. זה מרגיע. טוב, בוא נתקדם, עדיין אין לי ציוד, אין לי כלום. מה זה הדבר הזה? זה לא עובד. מה זה? זה לא עובד. מה זה? זה לא עובד. עוד אין לי כלום, גם אני לא יכול לפתוח את זה. מה הלוז אח שלי? בוא נצא החוצה, נראה מה קורה. תגיד לי שזה בחוץ ולא עוד חדר. יפה! וואו, איזה מגניב! וואי, ומה זה? זה לא טיל, נכון? בואי! אני יכול להיכנס? לא, למה לא? זה שבור, אוי. Station 0, this is Vespa, come in. Hi, Sam. They lost contact with Jeffries up at the research site. Okay, I'll check it out. Understood? אומייגאד, חברים, אז מסתבר שאני לא לבד בכוכב הזה, יש עוד אנשים איתי. לפחות אני מקווה שהם בכוכב ולא מדברים איתי מאיזה חללית בחללת חיצון. יכול להיות שבכלל שם האישה הזאת שדיברה איתי עכשיו נמצאת, אבל אני מקווה שלא, כי אין לי כוח להיות יותר לבד. גם אמרו לי שאני צריך למצוא עכשיו מישהו בשם ג'פרי, אז בואו נקווה שהוא פה.
וגם בזמן שדיברה איתי ראיתי את הבניין החייזרי המטורף הזה, אז אני ממש רוצה לראות מה יש שם. אבל זה יהיה ההמשך. היי, Destroy Snowman, אני יכול לקחת את זה כאילו? וואו! למה תעשה את זה? תחזיר אותו! לא, הרגתי את האיש קרח, איש שלג. אוקיי, מה זה פה? וואו, זה מים. זה קרח! תשמעו. וואו, גדול, אוקיי. טוב, אז זה הבית שלנו, זה המקום שאנחנו חוקרים ממנו את העולם. מגניב דרך אגב שהוא לא מתחת למים, כי אם אתם זוכרים בסטרנטיקה היינו כל הזמן בצלילות. אני אעשה רגע סיור בבית, ואני אראה אם יש שם משהו לקחת, ואם לא, אני מתאר לעצמי שהיא רוצה שאני אלך איפשהו פה מסביב. A few moments later. אוקיי, אז עשיתי סריקה בבית והוא ריק לגמרי, זה אומר שהמשחק מכוון אותי למצוא את ג'פרי הזה איפשהו פה בחוץ. אז בואו נבין רגע מאיפה אני אמור ללכת. שם אני רואה שחסום, אז... הנה, יש פה מעבר. בואי, זה גם בדיוק לכיוון הבניין החייזרי, אמן נגיע לשם, אמן. קדימה משחק, תוביל אותי לבניין החייזרי. וואו, פרח יפה, שלום. אוי לא. מסתכל... מה הקטע שלך? להפסיק להסתכל עליי? אומייגאד, גם הוא מסתכל עליי. עכשיו גם הוא יסתכל עליי כאילו, מה הקטע? אומייגאד, תראו את זה. פלינג. טוב, בוא נמשיך, יאללה, הבנו, כל הפרעים פה הולכים להסתכל עליי, וואו, אני יודע, אני סלב, תעשו לי סאב, אין דה גיים. יש לנו פה כניסה למערה רדיואקטיבית, משהו מערף. אומייגאד, מה זה? וואו, נכנסתי לתוך המערה, גם יש פיצול, לא, אני הולך לשם. וואי, זה נראה כמו המקדש של האימפרו. מכונת קפה. מה? How do you know my name? I come in peace. Sam, the building just powered up. It spoke to me. Are you safe? It's never done that before. I'm fine. No sign of Jeffries. I've got an electrical storm on the sensors. חשבתי שזה אמיתי! אומייגאד! That cabinet. אוי! Damn it! לא, זה התנתק! די, מה? וואו, סטארס. מה? טוב, יאללה, אין לי כוח, אני רוצה לעשות לכם את זה. אני לא מבזבז לכם את הזמן. Bonjour à toutes et à tous, c'est Miss de Toulon, j'espère que vous êtes en super forme. On se retrouve pour une vidéo Brawl Stars exceptionnelle les gars, il est 9h10, le robot à gogo. Donc c'est l'événement du week-end est disponible, on va envoyer 20 tickets, on va tout exploser. Je suis avec mon frérot Damien et Razouk, c'est deux très bons joueurs. Damien, vous connaissez Razouk un peu moins. Le but ça va être de faire le temps maximum, donc c'est 6 minutes 15, essayer de se rapprocher. À partir de 5 minutes 30, je serai le plus heureux si on fait le max. Ce sera une vidéo réussie. Alors les gars, on va aller acheter les tickets d'entrée. Qu'est-ce qu'il me donne là? Des coins doubleurs, ok. Doubleur de jetons x 40. Qu'est-ce que vous voulez qu'on prenne comme ticket? Alors est-ce qu'on en prend que 6? Ça peut suffire en vérité. Pour 10 jeux, pour l'instant on va y aller comme ça, du coup ça m'en fait 20. Et on va acheter du coin doubleur. Des coins doubleurs tout simplement les gars. Parce que comme ça on va prendre un max de jetons en espérant ne pas faire n'importe quoi. On va se mettre sur 20. La compo que je conseille les gars clairement c'est celle-là. Pam Primo Jessie. C'est la compo qui marche le mieux. La tourelle de Jessie comme celle de Pam sont super importantes les gars. Partez pas dans la fantaisie, il y a peut-être d'autres compos qui peuvent marcher. Boule peut marcher à la place de Primo, mais moi je conseille clairement cette stratégie. N'hésitez pas les gars à exploser les pouces bleus en vidéo. Et tout simplement, j'ai envie de vous dire, on est parti. On est parti. Forcément là vous trouvez un adversaire direct vu que c'est des bots. Alors on va essayer de pas mourir, on fait pas de... Je sais même pas s'il y a un glitch les gars, à l'heure où je fais la vidéo, là pour l'instant il est 9h10 donc j'ai pas encore vu. Mais clairement moi les glitchs, j'en ai absolument rien à faire, je suis maxé donc le but c'est de prendre du plaisir sur le jeu. Alors on va jouer réglo, alors là pour l'instant ça arrive par là, ok. Objectif les 6 minutes 15, hein. Clairement on va essayer de les faire, si on fait un peu moins c'est pas trop grave, par contre il faudrait taper ces 6 minutes, ce serait cool.
Alors le début c'est tranquille, l'essentiel c'est qu'ils valident leur tourelle. Voilà, tranquille, bon peu importe là, moi de toute façon l'ulti, j'aurai le temps de la voir. Les boss arrivent toutes les 1 minute 30 les gars. Donc on a à peu près le temps là, no stress. Vraiment j'espère que vous allez me bombarder les pouces bleus. Continuez les gars à vous abonner à la chaîne, à vous abonner, à activer la cloche. C'est vrai qu'il y a pas mal de vidéos Brawl Stars qui arrivent, j'ai du très très lourd qui arrive demain, je pense demain après-midi. Ou demain matin, je sais pas encore quand je vais la planifier, mais j'ai des grosses vidéos qui sont prévues les gars. Et ça fait quand même super plaisir de voir vos retours positifs sous les nombreuses vidéos qu'on a pu faire. Alors là on va péter les petits robots. Bon, pour l'instant c'est tranquillou, voilà. N'hésitez pas à le faire en vocal avec vos potes les gars. C'est pas hyper important mais n'hésitez pas si vous avez moyen de le faire en vocal avec les Discord. On a le Discord de la Brawl Family nous les gars. N'hésitez pas à le rejoindre, je mettrai le lien en description. Ça peut être pas mal. Alors il y a un robot énorme qui arrive. Alors d'abord il arrive à 1 minute 30 si je dis pas de bêtises. C'est un peu bizarre qu'il arrive avant là les gars, ou c'est moi qui dis des bêtises. Alors on va faire gaffe un petit peu à nos points de vie. Voilà, là on lui met un petit ulti. Alors c'est important de ne pas rester tous devant. N'hésitez pas chacun à prendre un côté de façon à ce qu'ils vous tirent pas tous dessus. Ok, la vague 8. Bon, c'est pris quelques micro dégâts. Vous voyez qu'on a 97%, mais c'est pas grave du tout, c'est anecdotique. Hein. C'est surtout à la fin qu'il va falloir faire gaffe. Alors ils ont quand même vachement durci ce niveau. À l'époque c'était vraiment facile de faire les 6 minutes 15 et là depuis 2-3 semaines c'est quand même beaucoup plus compliqué. Alors c'est faisable, hein. On l'a fait la semaine dernière, mais enfin non, c'était il y a 2 semaines, on avait fait 6 minutes 25. Mais dans l'ensemble c'est quand même beaucoup plus chaud qu'avant. Ils s'affolent beaucoup plus en fait les robots. À l'époque c'était assez zen jusqu'à la fin. Sachant que le temps max c'est 13 minutes 14 les gars. Vous gagnez absolument rien de faire 13-14. À partir de 6-15 la récompense est max. Donc vous perdez du temps plus qu'autre chose. Mais chacun son délire. Pour ceux qui n'ont jamais validé le temps max ça peut être toujours sympa. Vu qu'il s'affiche dans votre profil. Mais pour ceux qui l'ont déjà validé, absolument aucun intérêt. Alors on est à quoi? On est à bientôt 2h30. On va péter celui-là, là, putain les gars. Est-ce que ça va arriver à 3 minutes ou est-ce qu'ils ont changé un petit peu le timing des robots? C'est la question que je me pose là, ça m'a un peu choqué que le truc arrive à 1h15. Alors, 2h40, on est bientôt, on est pas mal, les robots vont arriver de la droite. Oh, ils commencent à leur pas mal déjà là, on va faire un petit peu attention, on va régène, voilà, pas mourir, 530 PV, putain ce serait con de mourir maintenant. Alors je vais reprendre un peu mes PV, on va y aller. Alors moi je vais me mettre derrière, tranquille, voilà, je vais essayer en tout cas. Alors dès que je suis à 3000 PV, je vous conseille de back les gars, parce que ça peut aller très très vite. Hein. Ça peut aller très très vite. 1720 PV, putain. Alors je vais régénérer un petit peu, je vais les laisser faire. Et là normalement on va le finir, il a moins de 10 000 PV. Ok, on met l'ult pour rien, c'est cadeau, c'est le pourboire, c'est le cadeau de la maison les gars. Le petit misclick qui fait plaisir. Alors on a quoi? On a 3h30, ça va se compliquer dans pas longtemps. J'avoue que c'est le matin les gars, on s'est pas encore entraîné, hein. C'est la première fois que je le fais là en mode vidéo là. Donc ne reprochez pas les gars, ne reprochez pas un temps qui pourrait être un petit peu inférieur à ce que vous allez faire notre week-end. Si on s'était entraîné 10 fois, on aurait peut-être fait mieux, mais c'est vrai que là on le fait en one shot là. Alors pour l'instant on va avoir nos 4 minutes. C'est beaucoup plus rentable les gars, pour ceux qui m'ont demandé est-ce que ça vaut le coup d'utiliser les tickets sur ce mode, c'est beaucoup plus rentable de les utiliser sur celui-là, où le temps max est faisable que sur le boss fight de la semaine dernière, où c'est beaucoup plus compliqué, parce que du coup là ça dépend un petit peu de vos coéquipiers. Là c'est vrai que là vous pouvez choisir des potes à vous, c'est beaucoup plus simple, alors qu'en boss, vous choisissez pas les 5 mecs qui vont être avec vous pour chasser le boss, et si vous êtes boss c'est encore plus compliqué. Parce que suivant le brawler que vous avez, c'est pour ça que j'avais fait une vidéo les gars pour conseiller des brawlers, parce que ça pouvait quand même être assez chaud. Alors là on va péter celui-là. Alors on va être à 4h30, le boss on va régène pareil. Go reprendre tous ses PV, c'est important. Essayez de plus sauter dessus comme ça, voilà. Alors on va lui mettre masse dégâts. Je vais régène un petit peu plus tôt là, j'ai pas trop envie de me retrouver à 1700 PV comme tout à l'heure. 3020 PV. Alors, 2600, putain, il faut que je régène, ok, là on l'a pété, les collègues l'ont pété, ok, on est pas mal. On va taper les 5 minutes sans trop de problème, les gars, je pense que les 6-15 sont largement jouables. La compo, vraiment, c'est celle qui marche le mieux, les gars. Partez pas, sincèrement, partez pas en freestyle à tenter des trucs improbables, ça sert absolument à rien. Jouez des trucs qui marchent bien, le fait qu'il y ait les tourelles, là, c'est ça qui rend la compo forte, en fait. Surtout le heal de Pam, hein, j'insiste là-dessus, mais le heal est hyper précieux. Alors, on va bien régène, pas prendre de risques, on commence à être à 5 minutes 15, c'est là que ça va se compliquer. Alors,
Ça va le faire. Pour l'instant, c'est pas mal. Pour l'instant, on est même super bien. Je remercie des mecs un peu moins bons, on va dire. Ce serait quand même un petit peu plus compliqué. Alors là, il faut bien reprendre ses PV parce que là, on va prendre des assauts de plus en plus puissants. Alors, là, on va mettre le petit ulti tranquillou. Faut pas mourir en fait. Dès qu'il y en a un qui meurt, c'est là que c'est la dégringolada. Tant qu'on meurt pas, on va dire qu'on est pas mal. Les 6 minutes devraient être faites normalement. Alors les gars, on va être à 6 minutes. Là, on va balancer l'ulti. Il faut faire les 6-15. Faut faire le temps max, les gars. On peut le faire. On prend masse dégâts. 6-10. Aïe. Les gars, il faut les faire. Et on les fait pas. 6-14. Putain, la loose, les gars. La loose à 1 seconde près. Normalement, on va avoir 32 tickets. Donc, je vais en avoir normalement 620 je crois les gars, si je dis pas de bêtises. Ou 600. J'ai un gros doute. 620 c'est ça. Putain on perd pas grand chose. On perd 20 jetons x2, on perd... non même pas, on perd que 20 jetons en réalité. Donc on a quasiment fait le temps max les gars. Encore une fois... מה קורה חבר'ה? ברוכים הבאים לעוד לייב. בן טובים אדר, תודה רבה לך על הסאב. למה אין אף אחד? למה פעמון לא עבד? עדיין. הלו פעמון, תעבוד. חברים, ברוכים הבאים ללייב, שלום לכם, שלום לכולכם. בואו נמליך קצת, כי הכל חזק פה. מה נשמע חברים? ברוכים הבאים, מה נשמע גייר TV, יובל, אגמון, תודה רבה שאתם פה כולכם, ברוכים הבאים חבר'ה, תפציצו בלייק ובסאב אם עדיין לא עשיתם את זה. מחר הולך לצאת הדמות החדשה, ג'ין, עוד 18 שעות ו56 דקות. יש לי כבר מלא תיבות מוכנות. אם לא יוצא אני אעשה גם תוך כדי הלייב מחר, אני אעשה עוד פתיחת תיבות של הלונר ניו ייר כנראה, וגם אם לא יצא אחר כך אני אעשה נראה לי פתיחת תיבות ביום אחר. אני מניח שיצא, מה אז כאילו תראו כמה תיבות, למה שלא יצא. יאללה חברים, בואו נתחיל, let's go. רק שאנטוניו הזה יבוא לפה, ויאללה חברים, עוד כמה שעות זה מתחיל. מה מתחיל? 18 שעות יוצא דמות חדשה, לא מתחיל כלום. יותר ספיי כוחו, שורדאון 1v1, אני מניח קרוב, זה תלוי בגודל של הזון. מקרוב ספייק, מרחוק קרו. שכחתי ובטעות פתחתי 100 תיבות רגילות. וואו, איזה טופ אני טופ 6, במקום 6. סטאר הזה לא מישראל, הוא נכנס לטופ, מוזר. קשה, אני צריך... רק צריך... אוקיי, שאנטוניו הזה יבוא, במי הוא צפה כל כך הרבה זמן? תקריא אותי, מה המצב נדב גיימר, מה שלומך אח שלי? קיבלתי את בו, מגניב אחי, זה ממש 3,000 גביעים. אני רוצה לשחק איתך, אולי אחר כך נעשה, או הנה התחלנו. תפתח תיבות, מחר נעשה פתיחת תיבות חברים, אל תדאגו. אתה עושה משחקי צופים, מחר אני עושה משחקי צופים עם הדמות החדשה. אנחנו נשיג את ג'יני, נעשה איתה משחקים ויהיה פיצוץ חברים. איך כיפים. כי לא אכפת לי לאבד גביעים, כי אני כנראה לא אאבד גביעים, כי הוא יהיה 0 גביעים, אז אם יהיה הפסד זה לא משנה. מבינים?
אז נפסיד גביעים זה, כאילו אני לא אפסיד, אתם, זה בעיה שלכם, אתם תיכנסו לחדר איתי. אם מחר תרצו לשחק איתי, אני אהיה עם הג'יני ונשחק ביחד ויהיה כיף. אוקיי, יאללה חברים, let's go, כולם בהצלחה בצ'אט, לתת בלייק בשביל המזל, ויאללה חבר'ה, בהצלחה לנו. אוקיי, פגענו בה. לא. הרגתי את שלי. אוקיי, רק ג'סי פה. פגעתי בה. אוקיי, אני אברח אחורה. אוי לא, אומייגאד, 1148 חיים. אוקיי, הרגתי אותה. פם פה פורצת חזק. או לא. לא. יש, פגעתי. אוקיי, השגתי עוד טורט. זה טוב. חיכיתי לרגע הנכון, אנחנו די מקפקפים אותם. אנחנו מאוד מקפקפים אפילו. לקח את זה ולך אחורה, אח שלי. אוי, זה בסה. אוקיי, אני אעשה ככה. יאללה חבר'ה, ג'י בצ'אט, אחלה משחק. יש לנו אופי קומפ. סבבה, יפה. ג'י חברים. ג'י בצ'אט, תפציצו בסאב. אחלה משחק. אתה pay to win? טוב, אני מניח שלא לימדו אותך מה זה pay to win, אבל תהנה אחי, אתה יכול להגיד את זה. בוא נגיד ככה, ברמות שלי אין דבר כזה pay to win. ברמות שלי זה פשוט תהיה טוב ותנצח. בוא נגיד ככה, אתה יכול להגיע ל-500 גביעים בדמות גם אם היא פאוור אחד. זה כאילו הוכחה שזה לא pay to win עד כדי כך. נכון שאם תקנה אתה כתירה תנצח יותר, כאילו עד שלב מסוים, אבל שלב מסוים כמות הכסף שהוצאת כבר לא משנה, כי לכולם יש את אותו רמות. אוי, ליאון שלנו FK. ליאון FK. לא טוב. אוי לא ידעתי שהוא שם. נו, אבל ליאון FK. אוקיי, הוא חזר. ליאון שלנו לא זז. וואו. איי, זה עכשיו קשה, הוא הרס לנו את ההתחלה, אנטוניו הרסת לנו את הפתיח, ועכשיו אנחנו נצטרך לשלוט, אנחנו לא שולטים בשום דבר כרגע. כרגע זה נראה כמו בלתי אפשרי, אבל כן. אולי אם טר שלנו תעשה סופר מטורף או משהו כזה. רק אז. אוי לא. אוקיי, אני הרגתי את ספייק. לא, נו, טר שלנו. הרס לנו את ההתחלה, אנטוניו, נתן להם סופרים, נתן להם את הפתיח, ואז זה היה בלתי אפשרי להחזיר. אנחנו עדיין יכולים איכשהו, אבל אנטוניו היה, נראה לי פשוט קרס לו. יאללה, תחזירו את זה. לא, אתה שלהם חזר לחיים. אוף, איך אני מתתי, בטח מהקלפים שלהם. כמעט החזרנו את זה. איי, איזה באסה. לא נורא. היה לנו משחק ניצחון, משחק הפסד. הכל טוב. רק שלא יקרוס לו אינטרנט שוב בתחילת משחק. וזה סבבה. וואלה, 1000 צופים חברים, בואו נגיע ל1000 לייקים. תפציצו בסאב ובלייק. כן, אנחנו ראינו אנטוניה. Yes, it's okay. היה לו לאג בהתחלה, ואז הוא לא זז פשוט. חבל, אבל לא נורא חברים. אנחנו נעשה לייב פתיחת תיבות חברים, אל תדאגו, מחר פתיחת תיבות, סרטון, הכל נעשה מחר. אז כן.
31 גביעים עם עליון. אז ככה, וזה היה סרטון להיום. אני מקווה שנהנית. עשו ויאללה ביי.